היי, עכשיו אנחנו נעבור תרגיל קצר, בואו ניתן לכם מספר דגשים לקראת היציאה שלכם הביתה. דבר ראשון, לפני היציאה כל אחד יוודא שיש עליו פקל כיסים מלא שכולל כומתה, חוגר, דיסקית ופטורים. דבר שני, בעת ההמתנה לאוטובוס אנחנו נוודא שאנחנו עומדים מאחורי הבטונדות בלבד כדי להימנע מפיגועי הדריסה. במהלך הנסיעה אנחנו נוודא שאנחנו הולכים עם אוזנייה אחת בלבד לאור המציאות הביטחונית ונהיה ערניים לסביבה שלנו. לכל היוצאים עם נשק הביתה אנחנו נוודא שאנחנו לא מורידים אותו במהלך הנסיעה והנשק תמיד נשאר עלינו ואנחנו לא הולכים לישון שהנשק איתנו. כשאנחנו נמצאים במרחב הציבורי, יכול להיות שניתקל באירוע ביטחון אישי ועלינו להישמע למספר הנחיות. 1. בעת אירוע נחייג דבר ראשון למשטרה ולאחר מכן לטלפון החירום הבסיסי, החמ"ל. 2. הדיווח יהיה על פי כללי גלד. מה זה גלד? ג' גוון, ל' לוחית זיהוי, עין, עצמים בולטים, ד' דגם. 3 ואחרון, לנו כחיילים יש מחויבות לתת מענה ולהגיב בעת אירוע, וכמובן להגן על אזרחים סביבנו. אם צדיק עוצר אתכם במהלך הדרך הביתה, לבקש ממנו טופס צבעוני ולהישפט ביחידה. דבר אחרון, כאשר אנחנו מגיעים הביתה לפני שאנחנו עולים על ההגה, לוודא שאנחנו נחים מספר שעות, וכמובן אנחנו לא שותים ונוהגים. שיהיה סופש נעים ובטוח לכולם.